שלום והברכה. בווידאו הזה אני רוצה לשתף אתכם וללמד אתכם איך להשתמש בכלי המיוחד שנתתי לכם, המטוטלת. אבל לפני שנסביר איך להשתמש במטוטלת, אולי כמה מילים על תפיסת העולם שעומדת מאחורי הדבר הזה. ויותר מזה, על איך אפשר לקבל החלטות בתוך חיים של אי-ודאות. רוב החיים, ובטח בתקופה הזאת, נראים כמו איזה משהו שאנחנו לא יודעים בדיוק איך להסתדר איתו. כל רגע צריכים לקבל החלטה, ללכת לכאן, לקנות את זה, לעשות את זה, להיפגש עם זה, להשקיע פה, מלא החלטות. אף אחד לא מלמד אותנו איך לדעת להחליט ולאן נתקדם בחיים. בדרכי שלי, הדרך היחידה להתפתח היא בעצם להיות קשוב יותר ויותר לבימוי האלוהי, לטבע הבראשיתי, לדבר הזה שאני לא יכול להסביר אותו במילים, אבל לכבודו הגעתי בתוך הגוף הזה לכאן, לעולם הזה, וכל מה שיש לי לעשות זה לפעול בתוך הגוף הגשמי הזמני הזה יותר ויותר מתוך הקשבה ומתוך התנהגות שנובעת מסינכרון עם הבימוי האלוהי. זאת אומרת שבעצם כל רגע אני צריך לדעת מה לעשות, עם מי, איך ולמה. לצערי רוב ההחלטות של בני אדם נובעות או מפחדים, מהמון המון סוגים של פחדים שאנשים מטמיעים בתוכם, או אנשים אחרים רוצים שיהיו בהם, או מתשוקות, תשוקות של להשיג משהו, לרצות משהו, שבדרך כלל התשוקות זה סוג של אינטרס אישי, משהו שיעשה לי יותר נעים, אני ארוויח יותר טוב, וכאשר אני יכול לשחרר את הפחדים והתשוקות, ובאמת לעבוד מתוך החיבור הזה, אז החיים מתחילים להיות חיים מדהימים, מלאים באנרגיה, בשמחת חיים, בשלווה, באומץ, ברווחה, בבריאות, בקבלה של מה שיש. וזאת הדרך שלי, לשם אני פונה. המטוטלת שנתתי לכם היא איזשהו כלי עזר כאילו חיצוני, כי מה זה? זה איזושהי אבן קריסטל, שאנחנו יודעים שכל דבר בנוי, או המקור שלו הוא רמה אנרגטית. וכאשר אנחנו מוכנים לדעת שאנחנו לא יודעים, או שאנחנו בדרך כלל יודעים מתוך האינטרס האישי, מתוך האגו, ואנחנו מבקשים את עזרת המטוטלת הזאת, שזה בעצם הבימוי האלוהי, המדריכים הרוחניים שלנו, כל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה, לעזור לנו לכוון את עצמנו, להתנהג באופן יותר ויותר נכון. מה זה נכון? נכון זה שאנחנו פועלים מסונכרנים עם הבימוי האלוהי שלנו. אז אני מקווה שהסברתי את זה באופן פשוט, את ההסבר הזה. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה שרוב האנשים, נגיד, משתמשים במטוטלת, או השתמשו בה בתור משחק, בתור נבואה, בתור לא ברצינות. והסוד לחיים זה לקחת את החיים בעומק וברצינות ובאומץ, עם כל המשמעות של זה. זאת אומרת, אם אני שואל את המטוטלת שאלה, אז אני צריך לקחת בחשבון שלפעמים השאלה לא תהיה מהראש שלי, לא מהמחשבות שלי, לא מהאמונות שלי, לא מהתשוקות שלי ולא מהפחדים שלי. היא תהיה מאיזה מקור אחר. כדי שהיא תהיה ממקור אחר, אני קודם צריך ליצור קשר עמוק עם אותה ישות המטוטלת, או אפשר גם לתת לה שם, וגם לקחת בחשבון שאני מתנהג לפי ההנחיות האלה. זה אתגר מאוד מאוד גדול. אבל אם יש משהו אחד בעולם שנראה לי חשוב ללמוד וללמד, זה זה. ולכן אני משקיע את הווידאו הזה,
נתתי לכל אחד מכם מטוטלת, כתבתי את הדפים, ואחרי זה אני משחרר, כל אחד יבחר את דרכו, כי יש לנו כאן בחירה חופשית בעולם הזה, והבחירה היא להתנהג מהאגו, מהפחדים, מהתשוקות, או להתנהג בסינכרון עם הבימוי האלוהי שמתבטא דרך הגוף הגשמי. אוקיי, אז זה היה המבוא. עכשיו מה לעשות? קיבלנו מטוטלת שזה אבן עם איזה חוט. הדבר הראשון, אנחנו צריכים ליצור את הקשר עמוק, יחסים. מה זה אומר? אנחנו מסתכלים עליה. אנחנו משתמשים בחמשת החושים הגשמיים שלנו. אנחנו נוגעים בה, מלטפים אותה, מרגישים את המגע שלה. אפשר ללקק אותה. יש לזה טעם, כן? אפשר להריח אותה. אפשר להקשיב לה. אפשר לעצום את העיניים ולשים אותה בין שתי כפות הידיים ולחוש את הרטט שלה. זה לא קורה מיד, זה כמו כל יחסים. צריך לעשות את זה, לעבוד על זה. אפשר, או אני, לשים אותה בכיס ולקחת אותה איתנו, לשים אותה מתחת הכרית בלילה. מדי פעם אפילו רק להסתכל עליה, רק להרגיש אותה. לדעת שהיא איתי ואני איתה. זאת האינטימיות כרגע הכי קרובה, הפיזית, הגשמית, שיש לי כדי לדעת איך, מה לעשות בתוך הגוף הגשמי הזה באופן מעשי. אחרי שיצרתי את הקשר המאוד בסיסי איתה, שזה לוקח זמן, כל התהליך בהתחלה לוקח זמן. אתם תראו איך המטוטלת עובדת איתי, אבל אני יותר מאומן בזה. אז אני צריך לעבוד איתה בכמה דרכים. אחת זה בשאלת, שאלות. והשאלות צריכות להיות כמו במחשב. אין הרבה בלה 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 בלה, יש כן או לא. אחד ואפס. אוקיי? אז אנחנו צריכים לשאול את השאלות. והשאלות, מאוד חשוב, קודם כל, בעיקר בזמן הראשון, הם רק לגבי עצמי. אני לא שואל לגבי אנשים אחרים עד שאני ארגיש ביטחון. אנחנו לא נביאים ולא... אנחנו בהתחלה לומדים קודם על עצמנו. אז אני שואל שאלות, והשאלות צריכות להיות שהתשובה היא צריכה להיות כן או לא. לא תשובות אחרות. או שהיא לא תדע ואז היא לא זזה פשוט. והשאלות צריכות להיות שאלות... יכולות להיות שאלות מאוד פרקטיות. האם להשקיע כסף במיזם הזה והזה? האם להתקשר לאיש הזה והזה? האם לקחת את העבודה הזאת והזאת? זאת אומרת, ממש שאלות פרקטיות פשוטות. לפני כן אנחנו נלמד מה זה כן ומה זה לא. אצלי, תכנתתי אותה, או היא תכנתה אותי, שסיבוב עם כיוון השעון זה כן, סיבוב נגד כיוון השעון זה לא, ושהיא עומדת, זה עוד אין תשובה. לפני שאני מתחיל לעבוד עם המטוטלת, אני שואל אותה את השאלה הבסיסית. מטוטלת יקרה ואהובה. האם אני יכול לעבוד איתך כרגע? אני אעמוד על זווית, אז אתם תראו את הסיבוב שלה. האם אני יכול לעבוד איתך כרגע? היא מסתובבת, כן. אבל אני כבר אספר לכם שאתמול הייתי אצל חברים שלאחד מהם נתתי מטוטלת, והמטוטלת שאלתי אותה אם אפשר לעבוד איתה, והיא אמרה לא. אחרי זה חשבתי על זה שאולי הרבה פעמים אנחנו רוצים לעשות הצגה למישהו, להראות וואו כמה אנחנו טובים, כמה מטוטלת טובה, והיא לא רצתה את ההצגה הזאת, אז היא פשוט אמרה לא. דרך אגב, עדיף לעשות את זה לבד עם עצמכם תקופה ארוכה, לא להראות ולעשות רושם. אוקיי, אז השאלה הראשונה, מטוטלת האם אני יכול לעבוד איתך? והיא אומרת לי, כן. אבל זה אחרי שלמדנו את הכן ולא. מטוטלת, מה זה כן עבורך? תעשי לי כן. עכשיו, יכול להיות שבהתחלה היא תעשה לכם סיבובים קטנים. תבקשו ממנה, ממש לדבר איתה, תעשי כן יותר גדול, שזה יהיה ברור. כן יותר גדול. ועצרי, עצרי, עצרי. עכשיו, מאוד חשוב לגבי היד. מאוד מומלץ לשים את היד על שולחן או על משהו, להחזיק את זה בזווית הזאת, להחזיק את
צ'ופצ'יק הזה כאן, להחזיק את זה שהיד לא תזוז. היד לא משתתפת, מרפים את היד, עושים כמה נשימות, היד לא זזה. זאת אומרת, כל מה שזז זה המטוטלת. אז עכשיו אנחנו יודעים, מטוטלת תעשי לא, תעשי לא, יותר חזק, יותר חזק, אוקיי, תודה, ותעצרי. אני ממש מתייחס אליה בכבוד, זאת אומרת, אני אומר לה תודה, אני מבקש ממנה, אני מתייחס אליה, זה לא משהו חיצוני, יופי. אז עכשיו אני יכול לשאול כל מיני שאלות, נגיד נשאל, האם להשקיע במיזם שאני חושב להשקיע היום? מסתובבת עם כיוון השעון. אז התשובה היא כן, תודה. וכך אני שואל שאלות מדויקות. האם לשיר את השיר הזה? האם להופיע במקום הזה? האם ללמוד בחוג הזה? האם להתקשר היום לבן אדם הזה? השאלות צריכות להיות מאוד פשוטות ופרקטיות. כדאי בהתחלה לתרגל את זה ולשאול, האם קוראים לי משה? כאילו לראות, ללמוד איתה, האם קוראים לי משה? אתם רואים? מסתובבת לכיוון הלא, עצרי. תודה. האם קוראים לי אומיה? יופי, תודה. אוקיי, אז זה שלב השאלות. וכדאי לתרגל אותו. עכשיו, דבר נוסף שאפשר לעשות עם המטוטלת זה להטעין אנרגיה. מה זאת אומרת? לדוגמה, אני שותה מים. אנחנו יודעים כמה מים חשובים לגוף, כי 90% מהנוזלים, מהגוף שלנו זה נוזלים. בדרך כלל המים שאנחנו שותים הם חסרי אנרגיה לחלוטין, כמו רוב האוכל שלנו. המטוטלת יכולה להטעין את זה באנרגיה. איך היא מתאימה את זה? סיבוב עם כיוון השעון מטעין את זה באנרגיה. אז אני מחזיק את המטוטלת מעל המים, פה אני מחזיק את זה גבוה באוויר וזה בסדר, אבל רפוי מאוד. ואז אני מבקש, מטוטלת, תטעיני בבקשה את המים באנרגיה. אתם רואים מה היא עושה? היא מטעינה לי את המים באנרגיה. מה זה אנרגיה? אנרגיה זה כוח החיים. ולא צריך הרבה. זהו. המים האלה מותנים באנרגיה, ועכשיו אני יכול בכיף לשתות אותם. אותו דבר עם פירות שמגיעים אלינו בדרך כלל חסרי אנרגיה לחלוטין. ואתם יודעים מה? בואו אני אראה לכם גם דבר יפה. דבר נוסף שאני עושה, זה אני מצייר חצי עיגול, אני מחלק אותו מ-1 עד 100, פה זה 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. אוקיי? ואז אני שם את זה כאן, רגע, אני אעשה את זה ככה, שתראו. ולדוגמה, אני שואל את המטוטלת, כמה אנרגיה יש לפרשזיף הזה? אוקיי? תראי לי כמה אנרגיה יש לפרשזיף הזה. עכשיו עשיתי פה פסים, והמטוטלת זזה לאורך הפסים. אתם לא רואים, אבל אני אספר לכם שעכשיו היא זזה הלוך וחזור, אתם רואים? היא זזה מפה אל ה-40%. לפרשזיף הזה, בין 1 ל-100 יש 40% אנרגיה. עכשיו, בואו אני אתאים את הפרשזיף, ואחרי זה נבדוק. מטוטלת, יקרה ואהובה, תתאימי בבקשה את הפרשזיף באנרגיה, באנרגיית החיים. אני לא עוצר אותה, אני נותן לה לייצר לבד. תן לה לייצר לבד, להטעין את הפרשזיף. תודה. ועכשיו, בוא נראה. כמה אנרגיה יש עכשיו להפרשזיף אחרי שהטענת אותה? אני לא יודע אם אתם רואים, אבל עכשיו היא זזה ממש ממש על הקו של 70. זאת אומרת, זה עלה ב-20% ההטענה של הפרשזיף בכמה רגעים.
עכשיו, אתם יכולים להגיד, כמו שהרבה אנשים סכימים, מה זה השטויות האלה, מה זה פעם 40, זה המחשבות שלך, זה לא מתאין את זה בשנייה. ברגע שאתם מתחילים עם זה, בספקות, אז אל תעבדו עם זה. זאת אומרת, שאנחנו עובדים עם משהו, נקודת המוצא זה הידיעה והאמונה הבסיסית שזה נכון, שככה זה עובד. אז ככה הטענתי את זה. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו רוצים לדעת מה נכון לנו לאכול ומה לא. או לפני האוכל שמנו את צלחת, אנחנו שמים ומתאינים לרגע אחד את האוכל באנרגיה. מה עוד משמשת לי הסקאלה הזאת? היא סקאלה מאוד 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 חשובה, מכיוון שהיא עוזרת לי לדעת מה הרמה האנרגטית שלי ברגע זה, והיא עוזרת לי לדעת איך אני מרים את האנרגיה שלי. בעיקר בתקופה הזאת, אבל בכלל, האנרגיות, הרטטים בעולם, בפלנטה, בארץ ישראל, מאוד חזקים. כולם מושפעים מזה. ולכן אנחנו צריכים קודם כל משהו שישקף לנו מבחוץ שלנו את מי שאנחנו. לא בן אדם אחר שהרבה פעמים מעורב, אלא אם כן אנחנו מוצאים מורה שלא מעורב, אלא חלק בתוכנו שמחובר למקור ויודע לשקף לנו באמת מה המצב האנרגטי שלנו, ואז מה אנחנו יכולים כדי לעשות ולהעלות את האנרגיה. אני לדוגמה, אם אני פחות מ-80% ברמה אנרגטית, אני לא עושה כלום. אני פשוט לא עושה כלום. זאת אומרת, קודם כל אני לא עושה כלום, וב' אני עושה משהו כדי להעלות את האנרגיה שלי. הרבה אנשים מתחילים לפעול או פועלים בחיים ברמה אנרגטית מאוד נמוכה. ואז מה כבר יכול להיות? פשוט רק עושים דברים כדי לרצות את עצמם, כדי לא להשתעמם, כדי להרוויח כסף. אבל כשאתה לא עושה משהו עם רמה אנרגטית גבוהה, זה לא עובד. אז בואו נשאל עכשיו, מטוטלת יקרה ואהובה, מה רמת האנרגיה שלי ברגע זה? יפה. היא זזה על הקו בין 0-88. תודה, עצרי. אוקיי, אז ככה אני עובד עם המטוטלת. אני עושה איתה עוד כל מיני דברים. אני פותח צ'קרות, אני פותח אנרגיות, אני יכול להיות במקום מסוים ולהרגיש את, האם נכון לי להיות במקום הזה. אני הולך בטבע ומטייל, האם זה המקום שנכון לי להיות בו? אני שואל את המטוטלת, היא יכולה לענות. אני יכול לפתוח פורטלים, מרכזי אנרגיה בכדור הארץ, מלא מלא דברים. הווידאו הזה בא כדי לסקרן אותך ואותך לאפשרויות האינסופיות שיש לנו, כאשר אנחנו מתחברים אל הבימוי האלוהי, אל המקור, אל הידיעה האמיתית שלנו, מה ואיך לעשות בתוך הגוף הגשמי הזה, כאן על פני האדמה. זהו, נתתי את זה ככה די בתמצית, אבל בכל זאת אני רואה שזה ככה לקח איזשהו פרק של זמן. אתם מוזמנים אפילו להקשיב לוידאו הזה עוד פעם, כי זה צריך להתאמה. רוב האנשים שאומרים להם דברים, זה נכנס בצד אחד, יוצא בצד שני. למה? כי האמונות והדעות וההיסטוריה שלנו והספקנות שלנו מאוד מאוד גדולה. כדי באמת להתחבר צריך לעבור איזה שלב. יש סיכוי שאם תשמעו את הוידאו הזה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, משהו בתדר שעובר דרכי יוטמע בכם. ואם לא, זה גם בסדר, כי לכל אחד איתנו יש בחירה חופשית איך להתנהג. אני רק עשיתי את שלי. אז תודה רבה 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 על הזכות לתת את ההזדמנות.